אוקיי. שלום לכולם, הפעם כן, אני עושה את הפתיחה. למה? כי יוסי לא כאן. יש לנו הפעם אורח מיוחד במקום יוסי. מוריס, תציג את עצמך. אני מוריס. תדבר יותר חזק. אני מוריס. אוקיי. אנחנו כבר בניתי את הבית פלוס גג, למה היה לי משעמם. והעסקתי כמה דברים, 4 סטייק, הנה. טאדם. טוב, היום נעשה איזה משהו, כבר לא זוכר מה רציתי. היום נשיג משאבים ונלך למדבר. לא, כן, יותר טוב. היום נחקור מערה. לא צריך לטפח המאפן. ונלחם במפלצות. כל זה ייקח 10 דקות. נחקור מערה 5 דקות. מורש, תגיד לי מתי יהיה לי 5 דקות. 2 דקות נלחם במפלצות. ואז כבר נוציא איזה משהו. אופס. שכחתי מקוש. כזה טמבל. תדבר מוריס, אתה יכול. מוריס. דבר, תעשה צחוקים. הכנו מצית, עשינו כל מיני שטויות, מקוש מעץ. אתה יודע שאם כבר חפרת את הכל, למה לא אכלת מברזל? את הגרזלים, את כל אלה. אופס. יאללה, לא, טורצ'ינג. כזה טמבל. טוב. אז דבר, מה אתה דאג? תודה. את מסי? זו שיחה ללכת סדרה. ובכיף. כל. המצלת שלה עם כעס. אז הוא אמר עם הרבה כעס. אז הוא אפילו לא מכיר את יוסי טוב. די. יוסי לא כאן. הוא ישנה. תראו איך לשובר. אני שמעתי משהו. תתעלמו מהרקע. הצופים, מה אכפת לכם? שזה ברקע. יש כאן ספיידר. תשבור את הקורס שלו. ושאני ספיידר בבית. עוד לא לילה. טוב, בוא נצא להילחם קצת ספיידרמן. אל המדבר! וככה שאתה מצאת תמצא באור מפלצות. ובמיוחד קורי עכביש. טוב, מה מוריס, יש לנו מחסור בעצים, לקרות עצים אולי? יאללה. רציתי לראות איך עושים לבה. לבה? כי לא צריך להיכנס לגיהנום. לא, נכון שיש עולם שטוח, אז איך שהים יהיה לבה. עזוב. אל תדבר. טוב. חרב, תודה. נראה לי ש... שנייה. למה אתה עושה? מה הבעיה כאילו? אוקיי. הטלוויזיה הייתה ברקע. טוב, ככה. בואו נחכה. אתם יודעים מה? יש פקודה כזאת שנקראת time set.
סט 16 ו-1, 2, 3 פסים, זה מה שיהיה לילה. רואים? קודם היינו במצב נטו הישרדות, ואז לא היינו יכולים. אתה אשכרה זוכר את הקוד בעל פה? כן. לא מפתיע אותך. יש שם טירה. אני יודע, היינו כבר בטירה, אז מצאנו אמירלד. חשבתי שזה עולם חדש. אבל יש שם 3 טירות, לא? כן, הייתי בשלושתם. כשהייתי בסרטון ראיתי רק אחד. עזוב. מה יש שם מהזום? זומב הלך. מה קורה? זומבים. אחותי שיחקה את זה בלילה ואז היא שמעה את הזומבים ישר קמה. היא נרדמה עם זה ועם האוזניות כאילו, אז היא פתאום שמעה את זה, אז ישר. למה הם נותנים בשר מזומבים? שיט, נשבר לי החרב. בשר עקוב, כאילו הם מתים, אז זה רקובים. תשתמש במקוש, זה או בגרזן אם יש לך. אין לי כלום. הביתה. אז תגדיל את החור. לא מאמין שנשבר לי החרב. אתה יודע שאפשר לאכול, אני מקווה שאתה תורבל, אותו דבר בשר עקוב. החוט הוא שימושי. ואבק שריפה לפעמים שימושי. תכין את זה. האמת. אתה יודע איך מכינים את ה-TNT הירוק? שכחתי. את ה-TNT הירוק? כן. אני יודעת את הצהוב הזה עם הסימן הזה, עם האיש למעלה. עזוב. אתה יודע מה? עכשיו נזכרתי. תשתמש בגרזן, זה גם חזק. הגרזן הזה. לא. היום אנחנו נלך. יש לך... יש לי עט, אני חייב עט אבן, בבקשה שיש לי. אוקיי, אין לי, הבנתי את הרמז. כל דבר צריך למה הוא להכין. נאנח בלפתוח את זה? לא, עט. טוב, ואני צריך... ניקח את זה כבר בחוץ. היי אמא. היי, מה נשמע? אנחנו מצלמים סרטון. יפה. אוי, תראה איך שצבע. ברק אותך היום עם הצבע, לא? אני אגיד לכם למה אני אוסף את הכדורי שלג האלה עוד מעט. תזרוק את זה על העבים, נכון? לא. או שתכין. אני הכי משהו יותר טוב. אולי קיבלת משהו חדש ב... אוי שיט, אני רעב. ואין לי כוח לרוץ. בסדר. נחזור הביתה ונאכל קצת סטייקים. למה? כי אנחנו אוהבים סטייק. אז אתה אוהב סטייק? אתה חיממת את זה כאן? רק אפשר חיממתי את זה, איפה אתה חושב חיממתי את זה? יש כאן את המכונה הזאת, לא? יואו, יש! וואי, האמת שאני אקח כסת החוצה. נראה לי מאחורה. לא הביא לי כלום הקמצם. אבל איך זה לא הביא לך אם הוא את הלקה? הביא לי חולה בשר עקוב, חשבתי הוא איך הביא לי זה הגיוני? משהו איך? בזהב שלי. נראה לי ראיתי שם דיימון, נראה לי. מה אתה מטומטם? אין דיימון בפני השטח. לא, כאילו, ראיתי שם רק לבנה, לא יודע. לא יודע איך קוראים ליהלום הירוק, לא? יצא מספיק. אנחנו הולכים היום להשיג TNT. נראה הפרק הראשון והפרק השני. אבל כבר לא לקחת את ה-TNT כאן? לא, לא לקחתי אותו, שכחתי. יש לנו 34 חול, יצא מעולה. עם המלכודת זה הכחולה. אבן חול. בעיה.
נו, בפרק שאני ראיתי אז אתם כן אספתם את הזה. לא, אנחנו לא אספנו את ה-TNT. לא יודע. זהו, בואו נסתלק. זה יכול להיות הבית שלך, למה אתה עף מפה? יכול להיות אחלה בית. זה עצלן. זה מזל שיש חול. כן, זה לא ממש מזל. אז אולי תעשה חור מעליך. אין לי אבן חול, לא אין לי. מזל. תעשה חור מעליך ואז תאכל. זה פשוט. במקום לבזבז היית יכול לעשות חור מעליך וזהו. אני תמיד שובר. איי! אס! זה קרב, באוויל, באותה דרך. ובאותה צורה. אין לך יאללה, עוד בוא קומות כאן. בוא נטוס. יש לך זומבים מאחורה. אי אפשר, הם נשרפים ביום, בטח משתתר בשיחים. תהרוג את התרנגול הזה, תקבל את זה. והביצה. קח את הביצה. טוב. אז ככה. היום אנחנו חייבים... אם יש לך, רוצה את המתכון כאן לעוגה? היום אנחנו נכין עוגה. זה קל, ואתה יכול, אתה יודע שאתה יכול להכין לזה רק פעם אחת. 6 פעמים, סליחה. דלי. אתה צריך חלב. כן, אני יודע, אנחנו הולכים לחלוף פרות. וכנס סוכר צהוב. בטוח יש כמה פרות. יש לנו את כל החומרים חוץ מחלב. כמה זמן עבר מומס? עכשיו לא שיהיה ארוך, מה אכפת לך? מצטערים, זה יהיה ארוך הפעם. יותר ממה שחשבנו. אני מסתכל כן, אנחנו חייבים למצוא פרה. למרות שאין כאן. באסה. מתי היה הקרח בצבע כזה? אוף, למה אין כאן פרות? פרות. הפרות הם אמורים להיות במקום, תלוי איזה צבע אתה מחפש. פרות רגילות. אם אתה רוצה בצבע שחור ולבן, הם בשלג. אם אתה רוצה חום, אז הם בזה. בסדר, אבל נו, השחור לבן צריך פרה. לא משנה איזה. אז רוב הסיכוי שזה יהיה כאן. או במנהרה. ופרקתי את כל הפרות שהיו כתרות גדולה. בוא לי כאן. הסתיימו ימייך. מה זה? חשבתי שזה כפתור שם. לא, חשבתי שזה כפתור. לא יותר מגול. ביצה יש לך כבר מספיק. כן, אני יודע איך אנחנו צריכים 3 דלי חלב, אנחנו צריכים פרה, אנחנו חייבים פרה. אם לא הרגת פרה, אז איך אין לך, איך עם זה? סטייק? לא, ביצה. כן, ביצה של פרה. עזוב, יש לך גרסה שונה. הסתכלות ככה מלמעלה. לא, אין פרות באזור. טוב, אולי בפרק השלישי נמצא, אנחנו צריכים לסיים. אז בקיצר, אתם שמים למטה... אתם צריכים... גם שכחנו חיטה, זה טמבלים. לא, יש לנו חיטה דקה. לא, אין לנו. טוב, אז בזמן שאנחנו לא מצלמים, אנחנו נשיג חיטה, ואולי נשיג חלב, ובפרק השלישי נכין עוגה. וגם נעשה עוד איזה משהו, אני מושג. או שנעשה את זה במצב היצירתי. לסגור? טוב. ביי! ביי!